במבה. כמו פסקול חיי, רק על חטיף. מה יותר טעים? זה החטיף האהוב עליי בעולם. חטיף אהוב עליי. אני יותר אוהב את הבמבה הרגילה. זה היה החטיף האהוב עליי. אני עד עכשיו מאוד אוהבת במבה. כמו שישראלי גדל עם במבה, אז רוסי גדל עם קלקר. אמא שלי הייתה עובדת בחנות של רוסים. אז היא הייתה עובדת מהבוקר, כאילו בקטע שהייתי רואה אותה בבוקר, והיא הייתה חוזרת מאוד מאוד מאוחר בלילה. אז תמיד כדי לפצות על זה כביכול, שהיא לא הייתה נמצאת המון זמן בבית, אז היא הייתה מביאה אותם. אפשר למחוק את השפה, אפשר למחוק כאילו הרבה דברים, אבל נגיד באוכל זה מאוד, זה תמיד נשאר. יש פה קרוב כאן. הילדה הזאתי, שנראית כאילו היא בבית יתומים, זה נקרא ברבריסקיה. זה ממתק רוסי מאוד מוכר. ממתקים לא טעימים, לא נעים לי להגיד. זה סוכריות קשות. בעלי קורא לסגנון הזה סוכריות אוטו, כי בישראל הן מגיעות, הסוג הזה מגיע בתוך קופסאות פח כאלה, שחיות באוטו ולא קורה להן כלום, כי הן לא נמסות בשמש. זה נוסטלגי. סבתא שלי שהייתה עם סכרת, כל החיים תמיד היו כאלה. בכל מקום. היה לה כאלה בתיק, היה לה כאלה בכיס, היה לה כאלה בארנק העצום שלה, היה לה כאלה על השולחן בסלון ובמטבח, ובחדר שלה שהיה אצלנו בדירה, היה לה בכל מקום כאלה. זה אומר שלי היה חורים בשיניים בכמויות. יש לי אותם בבית, ואני לא נוגע בהם. נראה לי גם אולי איזושהי התנגדות גם לא יודע, לזה שזה כתוב ברוסית מסוימת אולי באיזשהו מקום אצלי, וזה שזה בא משם, ושזה לא מכאן, מישראל. זה זיכרון ילדות. אבל אבא שלי חולה עליהם, אז מי אני שאני אגיד שהם לא טעימות? אם לאסייתים יש אורז, ופה יש לנו קוסקוס, אז זה גרצ'קה זה של הרוסים. אני בכלל לא יודעת שקוסמת זה של רוסים. אותה גרצ'קה וקשה מקוללת, רעה, נוראית. עוד אחת מהטראומות ילדות. לא הייתי, כאילו, שנאתי את זה, היו מכריחים אותי לאכול את זה ממש בכוח. הייתי אוכלת את הדבר הזה, כי אמא הייתה מגישה את זה, ואם את לא אוכלת את זה, את מתה מרעב. אז זה מה שהייתי אוכלת, כאילו, אבל זה מבחינתי היה, כאילו, למות, אולי עדיף למות. זוכרת שנגיד הייתי לוקחת איתי קוסמת לניסן נתיב, לבית ספר למשחק, אז אנשים היו הרבה אומרים, וואי, איזה רוסיית, איזה רוסיית. עד גיל 25 לא ידעתי שזה מסריח, עד שגרתי עם שותפים. ופעם הכנתי את זה, אמרו לי, יואו, למה הבית שלנו ביוב? והם לא אהבו את הקוסמת. אבל זה טעים, דיאטנים מתים על זה. ועכשיו אני דוחפת קוסמת ירוקה לתוך גרנולה שאני מכינה. לא אכלתי את זה איזה 10 שנים, ואז אמא שלי אמרה, נו, может быть, אולי בכל זאת. דחפה לי את זה ככה עם חלב, קטע. טוב, נדבר על הפיל שבחדר. כן, זה הפיל שבחדר. מבחינתי זה, כן. זה קבנוס. ללא גלוטן. טוב, אין רוסי שלא מכיר קרבסקי בבית. זה לא טעים לי. כאילו, אני בת 28, אני חושבת שרק מגיל 24 בערך התחלתי לאכול נקניקים וקבנוס וכאלה. אני חייב להגיד שבחיים שלי לא אהבתי נקניקים. פשוט זה היה מבחינתי משהו ש... כאילו, אם אתה אוכל נקניק, אז אתה רוסי מסריח. פעם אחת הכנתי לאבא שלי כריך, ושמתי כזה טחינה ועגבנייה, וכאילו, הוא לא יכול להתמודד עם... הוא לא הבין איך זה קרה. כי הוא פשוט רגיל שיש את הדבר הזה בתוך לחמניה, יבשה. בואי נדבר על זה, על סנדוויצ'ים רוסים. אגב, לחם כאילו עם ממרח שוקולד וגבינה צהובה. חומוס וגבינה מעושנת, גבינה צהובה מעושנת ביחד. בעלי מתפלפ עליי, אבל אני אומרת, זה השיט שלי. הבוקר אכלתי כריך עם מיונז וחרדל וגבינה צהובה ופסטרמה. כל כך רוסי מצידך. אני עשיתי את הדבר הרוסי הזה והרבבתי. אני לא אשקר, אני אהבתי את זה. גם הטעמים, גם התרבות שזה מביא, כל ההתנגדות מסוימת של כאילו להשתלב יותר, נראה לי. להיות יותר בדברים שיש כאן, בטעמים שיש כאן. כעיקרון אני מרגישה שגם משהו בישראליות גרם לרוסים קצת להתעלות מעל עצמם, ובכלל זה אפילו לא עניין של ישראליות, זה עניין של פשוט לצאת ממסך הברזל, לראות קצת פירות טריים, ירקות טריים, פתאום יש קווזין נורא מעניין פה במזרח התיכון. יש איזשהו מאבק כל הזמן פנימי כזה בין מה פה ומה שם כזה, ומה משם או מה מכאן. התרבות נמדדת בסוף גם בעיקר כזה על האוכל. נראה לי שאני מרגישה שכל הדברים שבחרתי זה קצת כמו הבמבה הזאת. שזה במבה שמגיעה
ברית המועצות, כתוב עליה ברוסית, אבל פתאום כתוב כאן מיוצר בישראל. אז נראה לי שזאת אני. לא שחסר אצל הרוסים, כן? כשאימא שלי מכינה פילמני או ורניקי וכאלה, אז כולם יודעים להתייצב טוב מאוד. מאמי, כן. אני אקנה לך נקניקים. וואי, אני ממש אלך הביתה ומכין את זה עכשיו.